זה אומר שגם כרגע אתה לא כל כך אוהב נסטי. אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את מה שהוא נותן לך. אם היית אוהב אותו עצמו, אז למה אתה לא יכול איתו תמיד? אני אוהב אותו בגלל שהוא נותן לי איזו תחושה. כמו שאתה לא אוהב אותו. אותו ספציפית לא, אני אוהב את התחושה שהוא נותן לי. בסדר, אז הנה, כבר הוכחנו לך שאתה לא אוהב אותו בכלל אולי. אתה מבין מסוים אתה אוהב אותו, מבין מסוים אתה לא אוהב אותו. בו זמנית כרגע, דוגמה. אם יש משהו שאתה אוהב יותר מנסטי? בעולם כולו. יש דבר, דוגמה, אתה אוהב נסטי? אם הוא קר, אתה אוהב אותו יותר? כן. יפה. עכשיו בוא נגיד שזה שותה נסטי רגיל. הנסטי יקר גרום לך להרגיש יותר טוב, נכון? נכון. אם נגיד עכשיו היית מקבל הכי הרבה שכל בעולם, היית מרגיש יותר טוב נגיד? כן. יותר מהנסטי? כן. עכשיו, כשנפגשים עם משהו או מישהו שאוהבים, זה אמור לשחרר אותך. אוקיי, זה אמור להשכיח לך את הצרות, את כל הבעות, אוקיי? אם אתה כל כך אוהב נסטי, האם כשאתה שותה אותו אתה שוכח את כל הצרות, את כל הבעות, כאילו קרה לך הדבר הכי טוב בעולם? לא. זה אומר שאתה לא מספיק אוהב את הנסטי. אם באמת היית אוהב אותו, אז היית איך, אוי, איזה כיף לי, אני יודע, בכל, אתה כאילו מרחף בחלל, אבל לא, כי אתה לא באמת אוהב אותו. מה ההוכחה? שככל שאתה אוהב את הדברים יותר, אז אתה יותר חווה שחרור וזה, אז למה אתה לא חווה את זה בנסטי? מנדה? אני בכלל אוהב את הנסטי, איך הגעת את זה שלא אוהב? אבל אתה הבנת, לא, אתה אוהב אותו ברמה מסוימת, כי אתה כן חווה הנאה. אני לא אוהב אותו, אני אוהב את בסדר, גם ממנו, אתה אוהב אותו ברמה חלקית, הוא נותן לך הנאה חלקית. הבנת? המורכב. ואם נלך לאחד, אתה תמיד תראה שזה הכל מתאחד. בסדר, אז אני אבין ש... אוקיי, בוא נלך לאחד. כן, רגע, לא, בוא לא נקפוץ, כאילו בוא, סיימנו עם זה, מה הבנת? אתה אומר לי שבעצם, שאני אוהב את הנסטי, אבל אני לא אוהב אותו מספיק. בגלל שאני לא אוהב אותו מספיק, אז... אתה תמיד יש לך גם את עצמך, אתה אוהב ברמה שמת ולא אוהב ברמה שמת, זה תמיד, זה גם וגם, כל דבר. נכון, זה בעצם היחסים. כל דבר, כל דבר... אם אתה לא מספיק אוהב משהו, זה אומר שאתה שונא אותו, האם זה נכון? כן. ברמה מסוימת. כן. יש אהבה ושנאה. נכון. אז אם אתה לא אוהב משהו בשלמות, זה אומר שאתה שונא אותו חלקית, ואוהב אותו חלקית. זהו. הבנת? אז סיימנו את זה, עכשיו אפשר לעשות משהו אחר? לא, רצית תהליך שאני הוכיח לך, הנה. כן, נו. משהו אחר. זה לא מורכב כל כך, טיפה שכל והם מבינים. כן. נו? מה גורם לי לאותו מספיק יותר? מה גורם לך? מה גורם לך? זה בעצם לשאול מה יוצר אצלך את השינוי בחוויות הרגשיות. נכון. שזה בעצם לשאול מה יוצר את השינויים. כן. שזה בעצם להגיד לך שזה מכלום נוצר השינויים. ואז אני אשאל איך זה נוצר, ואז אני אסביר לך שזה אחד, ואז אני שאלה מה יוצר לך את השינויים. אתה הבנת? כן. תסביר. כל השאלות הן בעצם ביטוי של שאלה אחרת. אתה שואל מה, למה אני אוהב את זה ולא אוהב את זה, זה בעצם לשאול למה יש שינוי. או איך יש שינוי, איך מכלום יש אחד, יש שניים. אז התשובה היא שזה אחד, ואז אין שאלה, אין טריק אחר, לא תמצא שום פתח מילות אחר. הבנת? הלאה. נו? מה עושה הנושא על התודעה? כן, מה את רוצה לדעת? מה הכוונה שאומרים תודעה? סתם, כמו מילות. את קיימת? מה הכוונה? מתכוונים למי ששאל, מישהו שאל. אני? כן, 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 לא קשור האגו. חגיד, האגו שלי, זה לא אני. האגו שלי, בסדר? האגו הוא לא את. אגו זה חוויה כבר. אגו זה חוויה. את יכולה להתאים אגו בלי אגו, בסדר? עם רצון בלי רצון, אבל את קיימת. הישות שאומרת אני, שמודעת לקיומה. כן, שמודעת. הישות שמודעת לקיומה, זה התודעה. שזה את. את התודעה שלי זה לא נכון, זה את. עד שמישהו אומר התודעה שלי, הוא לא מבין מה הוא מדבר. כי זה הוא, מה זה התודעה שלי? זה אתה. הבנו? זה כמו נגיד, אה? ואז התודעה הזאת, זאת אומרת, לפעמים היא חובה ככה ולפעמים היא חובה ככה? היא מזדהה עם זה או מזדהה עם זה? את עצמך, לפעמים את מזדהה עם זה, ולפעמים את מזדהה עם זה, לפעמים את רוצה ככה, ולפעמים את רוצה אחרת. את לא מדברת על מישהו זר, את מדברת על עצמך. אז
זאת אומרת, שאני אומרת אני, אז הכוונה לתודה. כשאומרת התודה, הכוונה אליי. נגיד, אני אוהבת, התודה אוהבת? יש ישות שמודעת לעצמה שהיא פעם אחת אוהבת את זה, פעם אחת לא אוהבת את זה. תראו, נגיד... אפשר לשאול את חבר? מה? אפשר לשאול את חבר? אני עכשיו מרגיש חר, לדוגמה. כן. אני רוצה עכשיו להפוך את זה להרגשה מצוינת. אפשר לשאול אותי? תראה, אתה שואל כמה שאלות. שואל אם אפשר להחליף חוויה. ואתה בעצם שואל איך אפשר לעשות חוויה טובה. אם היה לך חוויה טובה, לא היית שואל איך אפשר להחליף חוויה, נכון? אף אחד לא יודע. יפה. אתה בעצם, לא, עכשיו תתרכז. אתה כרגע חווה חוויה מסוימת. עכשיו, כל חוויה שלא תהיה לך, אתה לא תהיה מרוצה ממנה, לא משנה מה היא. אוקיי, לא משנה מה, תדמיין שאתה רק שמח, אתה תראה שזה ימאס לך. תדמיין שיש לך את כל מה שאתה רוצה תמיד, אתה תראה שאתה מרגיש רע. תדמיין שכל מה שאתה רוצה תמיד קורה לך, אתה טיק-טק, אתה תסנה את העולם. ותגיד, מה זה? זה לא, לא רוצה לחיות, אין משמעות לחיים שלי, אני לא יודע למה אני חי. כי זה טמטום, כי בינם כל מה שהוא רוצה, שיהיה את מה שהוא רוצה. אבל אם תיתן את מה שהוא רוצה, הוא יגיד, אזור, אני לא יודע למה אני חי, אני לא יודע למה אני קיים, איזה חיים גרועים, אבל זה מה שרצית, שיתנו לך את מה שאתה רוצה. לא משנה מה ייתנו לך, אתה תרגיש רע. אתה בעצם רוצה לצאת מהחוויות, או לצאת מהנפרדות של החוויות. תסביר מה הבנת עד כאן. שחוויה היא משהו שהוא יחסי, שכל חוויה, כל פעם אתה תחפש חוויה אחרת שהיא יותר טובה. אתה קורא בזה סוג של... לא אמרתי יותר טובה, זה אתה אמרת. אני אמרתי יותר טובה. לא, אתה לא תהיה מרוצה. אמרתי חוויה שונה. שונה. היא תראה בעיניך יותר טובה, ברור, אבל היא לא יותר טובה. אתה כל פעם צחק בין החוויות. אתה תהיה רק בריא, ימאס עליך, תרצה את חולה. כל פעם אני לא שמח חוויה כזאת או אחרת, כי מה שלא יהיה איזה חוויה שתהיה, גם היא טובה, הכי טובה או הכי גרועה, ימאס לך משניהם בכל גוזרו של דבר, לא משנה. הם יתהפכו לך. הם יתהפכו. ואז באיזשהו שלב אתה מבין שכל החוויות האלה, זה בעצם אין להן סוף. כמו שבסיפור, נגיד שבן המלך התחפש בן העני, שאומר לו, אני רוצה להיות כמוך, ואז הם התחלפו ביניהם, נכון? אמר, אני חייב להבין איך זה כל החיים בחוץ. הוא אומר, אני חייב להבין איך זה להיות מלך. כאילו זה כל אחד מחפש משהו אחר, זה לא... ועד איזשהו שלב אתה כאילו מבין שכל החוויות האלה זה נרדף אחרי הזמן של עצמך. אז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה את השורש. אני רוצה כבר לא להיות בחוויה הזאת, אלא משהו שהוא... אבל גם זה חוויה. בסדר. אז מה עושים? אז לא פתרנו כלום. לא, תסביר לי מה הבנת. שפילו חוויה של האחדות היא חוויה. אז אתה עדיין בבעיה. החוויה של האחדות? לא, לא בבעיה. זה חוויה. אתה תהיה באחדות, אתה תרצה את הנפרדות, תהיה בנפרדות, תרצה את האחדות. לא, אבל החוויה היא... רגע, מה? אם מבינים שכל זה סוג של מצבים, אז גם במצב שאתה רוצה להיות באחדות, ואתה חושב שהגעת לשם, אז זה גם אחד מהמצבים. זה מה שאנחנו בדיוק אומרים. כאילו זה לא פתח לך שום דבר, אז אתה לנצח תסבול, כי כל חוויה אתה תמיד תרצה משהו. כן, אבל החוויה של האחדות היא חוויה אחרת. זו, החוויה של הזה היא חוויה אחרת, זו חוויה. חוויה היא מצומצמת משאר הדברים, אז אתה רוצה את שאר הדברים. לא, זה לא חוויה, זה לא תהיה חוויה. מה? אז זה לא חוויה, אתה תרצה את החוויה. נו, זה לא בסדר, תחליט, תקרא לזה מילה אחרת. אז שתהיה בלא חוויה, אתה תרצה את החוויה. תהיה בחוויה, תרצה את הלא חוויה. מה זה אומר בעצם? נו? לא, כי אתה לא באמת סובל. מה הפתרון? אתה לא באמת סובל, אז אתה תסבול מזה שאתה לא סובל. מה אפשר כאילו? אבל אתה סובל מזה, אל תגיד לי מה זה, מה אפשר. לא, מה זה סובל מזה? אתה סובל מזה, אבל... בואו נקרא טקסט, בואו נקרא טקסט. אתה יש לך ספר, אתה נקרא ספר, כן. יש לך בהקשר הזה? ברור שזה, אחרת הייתי אומר לך בואו נקרא ספר. באותה מידה זה גם לא באמת שמח, אלא אם כן אתה כבר פתאום שבאמת שמח. כל החיים שלי שוקט כדישון עם זה, היום אני ישן עם ה... זה מצב חמור מאוד. היום אני ישן עם הרבי. איפה זה נמצא? אני רוצה איפה זה נמצא? יש שם איזה 30% היה לא מאוד עם בערמית, לא יודע, אבל שאר הדברים... כן, זה תביא נמצא לך. תביא נמצא לך, זה ואתה לא תמצא. אז שאתה תמצא, זה יקרה זמן שנייה אחת. זה פשוט באמצע משהו.
פרטים, רשעים, עניינים. פה. לא, בוא נקרא טיפה לפני כן. ובתחילה, נתחיל מפה, במילה ובתחילה. שים להם את זה, אבל באמצע, אבל באמצע. כן, תקרא. אנחנו פה, בעצם, בוא ניתן לכם כבר את התשובה. לא, לא, רגע, תן לנו, למה? איפה זה בתחילה? הנה. רגע, רגע, אני רק אתן את התשובה כדי שנבין איך זה קשור. קודם כל, התשובה לשאלה לגבי החוויות היא תשובה פשוטה. יש חוויה שיש בה את שתי החוויות ההפוכות בו זמנית כחוויה אחת. שזה נקרא חוויית האחדות. אם חוויית האחדות זה לא מה שחושבים אחדות, בסדר? כי אם יש לך סתם אחדות, אז אתה, אם אתה בודהיסטי ואתה לא קשור לשום דבר, אז אתה רוצה כן להיות קשור, אז אתה בדיכאון מזה שאתה לא קשור. אם אתה קשור, אתה בדיכאון מזה שאתה קשור, אם אתה לא קשור, אתה בדיכאון מזה שאתה לא קשור, אוקיי? זה לא פתר כלום. אבל אם אתה חובד שניהם ביחד? אבל אם אתה חובד שניהם ביחד, יש לך שלמות, בסדר? שזה תכף הוא יכתוב פה את הטקסט. עכשיו בואו נתחיל. וזה נקרא חוות האחדות. חוות האחדות זה לא שאתה חווה שהכל אחד. חוות האחדות זה שאתה חווה שהכל אחד ולא אחד בו זמנית. את הגם ורק. עכשיו, נכון, אבל שנייה. מה שהסברתי קודם, להבין שהכל עשוי מכלום, זה לא פותר שום דבר. להבין שהיש ואין הם אחד, זה פותר. זה בדיוק אותו הקבלה, אתם מבינים? להבין שהכל עשוי מכלום, זה לא פותר, כי עדיין יש לך שתיים, יש את הכלום ויש את היש. באנלוגיה אלינו, להיות בחוויה של כלום, זה לא פותר שום דבר, כי אתה עדיין רק בכלום, אתה בצמצום, אתה בהפרדה. מה אמרנו קודם? הפתרון הוא לא להבין שהכל עשוי מכלום, זה להבין שהכלום והיש הם אחד, הם אחד הם ממש, כאילו זה אותו אחד, זה לא שניים, זה אחד ממש. אותו דבר פה, אם תצליח להגיע לחוויה של כלום ולחוויה של צמצום בו זמנית, אז יש לך את הכל. כן. ואתם רק תסתכלו שזה אותו הקבלה, אתה מבין שזה בדיוק אותו הקבלה. כאילו זה לא להגיד, יש לנו נפרדות וכלום, אלא להבין שזה אחד. אותו דבר, אם אתה רק בנפרדות, אז אתה נפרד מהאחדות. אתה צריך להבין שזה אחד. כאילו שיהיה לך חוויה של נפרדות ואחדות בו זמני. מה זה חוויה של אהבה? אני תמיד אוהב לשאול מה זה חוויה של שנאה. כי זה הפוך, כאילו שנאה, את מבינה? גם אהבה וגם שנאה. כאילו שנאה, את מבינה מה זה? שואלת מה זה אהבה, מה זה שנאה? לא, לפי מה שאתה אומר. אז זה אהבה ושנאה באותו זמן, או שזה משהו אחר? כן, כן, אהבה ושנאה באותו זמן, בו זמנית. האחדות זה, אתה מרגיש, אתה גם אוהב וגם שנאה. אחדות, אחדות פירושו, הכי אהבה והכי שנאה בו זמנית. אבל זה לא אחדות אמיתית. כי להרגיש שאתה הכי שונא משהו ואתה הכי לא שונא משהו בו זמנית, זה בעצם לא להרגיש שום דבר כלפיו. עכשיו, אתם לא מבינים מה זאת אומרת, אבל אמרנו שאני אוהב אותו, מה זה לא מרגיש שום דבר כלפיו. באהבה מוחלטת, הישות השנייה נכללת בתוכך, ואתה לא חווה שום דבר כלפיה. או בשנאה מוחלטת, הישות נעלמת, ואתה גם לא חווה שום דבר כלפיה. אבל תתרכזו. אחדות פירושו לא לחוות שום דבר כלפי הדבר. כאילו להגיד, אני רק אוהב אותו ורק שונא אותו, בו זמני, זה בעצם אני לא חווה כלפיו כלום. אבל זה לא אחדות אמיתית. אחדות אמיתית זה שאתה גם חווה כלום כלפי מישהו או משהו, וגם בו זמנית אתה חווה חלק אהבה, חלק שנאה רגיל. אתם? כמו שקודם הסברתי לך על השתייה, אתה בכל הגדלה גם אוהב את הדבר וגם שונא אותו במינון מסוים. זה נקרא חוויית נפרדות. חוויית אחדות פירושו שאתה לא חווה כלפיו כלום, לא את זה ולא את זה, או חווה רק אהבה או רק שנאה שזה אותו דבר, לפחות רק אהבה ורק שנאה זה אותו דבר. אם אתה הכי תשנא אותו והכי תאהב אותו, אתה תראה שאתה מרגיש אותו דבר, אוקיי? חוויית האחדות האמיתית זה מה שאתה גם חווה בו זמנית שאתה חלק אוהב חלק שונא של נפרדות וגם אתה רק חווה אחדות שאתה גם רק אוהב ורק שונא אתה כאילו גם חווה את הקיצון של הרגש וגם חווה את הצמצום של הרגש מה הבנת? זה נשמע לי כזה כאילו כמו התנתקות כזה, לא יודעת. לא. כאילו אם אני... התנתקות זה... אם אני מאוד שונאת ומאוד אוהבת באותו זמן, אז זה נדרה לי, כאילו. זה התנתקות. זה התנתקות. אבל זה מה שאמרתי, שזה לא התנתקות. זה נקרא, תביני, נגיד שעכשיו אתה אוהב את השתייה הזאת, אתה גם קצת אוהב אותה וקצת שונא אותה, בסדר?
רגיל, הוא קצת אוהב אותה וקצת שונא אותה. עכשיו, אם אני רק אוהב אותו, רק שונא אותו, ואני בקצה האחרון, כאילו אני מנותק לגמרי. נגיד שאני ניטרלי. אחדות זה להיות ניטרלי לגמרי. אבל זה לא אחדות אמיתית. אחדות, כי זה אחדות ביחס לנפרדות, אנחנו קוראים לזה אחדות. אחדות אמיתית זה לחבר את האין, שום רגש ניטרלי, לרגש בו זמנית. שאתה גם בו זמנית חווה משהו כלפי הדבר, שזה תמיד אהבה ושנאה במינונים מסוימים, וגם בו זמנית אתה חווה אחדות מוחלטת. זה נקרא אחדות אמיתית, שזה יש ואין בו זמנית. היית עושה עוד פעם מתחבר. אם אתה רק בנפרדות, אתה בבעיה. אם אתה רק לא חווה כלום, אתה בבעיה. אז זה בו זמנית. זה אומר שהאחדות היא גם גם בך. אין צביך. וגם, גם וגם רע. זה כל הווריאציות. גם אהבה, גם שנאה, גם רק אהבה, גם רק שנאה, גם מה שאתה רוצה. הכל בו זמנית. כשאתה אומר הפכים, יש לי קצת בעיה עם זה. כי כשאתה אומר הפכים, כשאתה אומר לי, ההפך של טוב, אני יודע שההפך של טוב זה עין. עין? כלום. ההפך של הכל זה כלום. נכון. נו, אז? לא, אז זה לא. אז זה לא התחברות, התחברות ההפכים פירושו שהכלום מתחבר לך עם הכל. הבנת? לא התחברות ההפכים בתוך. אוקיי. מה אוקיי, מה הבנת? תבין, יש שתי דרגות. קודם כל תבין שהתחבר לך שזה העין, ועכשיו שהתחבר לך העין עם הכל. קודם כל תבין, את שומעת? קודם כל תביני שזה לא משנה, ואחר כך שהחוויה של הלא משנה תתחבר לך עם החוויה של המשנה. אם אתה רק תבין שזה לא משנה, אז זה לא מעניין. אבל איך אתה מגיע ללא משנה? למה? כל דבר, אם אתה תבדקי מספיק, תביני שזה לא משנה. מה משנה? אז לא משנה, כאילו, אם זה ככה או ככה? מה זה משנה? אם באמת תשאלי למה זה כן. מה שמשנה זה שהחוויה שלנו משנה. אנחנו יכולים להבין, נגיד, שהכל אחד, שהכל מאותו הדבר, שהכל מאותה, הכל הוא אותה מהות. עדיין החוויה קיימת, כמו שהוא דיבר קודם. זה לא נקרא הכל אחד, זה מה שהספרתי קודם. הכל אחד זה שזה המהות והצורה הם אחד. להגיד הכל אותו מהות זה לא אחד. עכשיו, הצורה, החוויה היא גם צורה, אוקיי? התחושה. חוויה היא צורה. דיברנו על זה. יש. חוויה היא תחושה, רצון הוא תחושה, מחשבה זה, סליחה, מחשבה זה צורה. כמו שבקבוק זה צורה. זה לא שונה כי המהות היא אותה מהות. עדיין החוויה, התחושה של החוויה היא שונה. מה עושים עם זה? על ידי ההבנה. איך השוני הזה? איך לשנות את החוויה? נכון? על ידי הבנה. יש פה נפרדות, יש בקבוק ששונה משולחן, בסדר? יש חוויה שזה טוב וזה רע. זה חוויה כמצב קיים. עכשיו, קודם כל אתה אמור להבין שזה הכל אותו מהות, שזה הכל אחד, בלה בלה בלה, הרגיל. ואז אתה מוסיף לעצמך עוד פרספקטיבה. עוד פרספקטיבה נוספת, ואחר כך אתה מבין שזה גם וגם, בו זמנית. אז אתה חווה גם וגם בו זמנית. אם את היית מסתכלת על בקבוק ומבינה בתוכך שזה כלום כרגע, שאת מסתכלת על כלום, את גם מסתכלת על בקבוק וגם מסתכלת על כלום בו זמנית. אם היית מבינה את זה, תראי, או שזה ככה או שזה לא ככה. זה לא משנה לי בחוויה של היום-יום כרגע, כן? כי ביום-יום את לא חווה. זה לא משנה לי בחוויה של כעס או של שמחה. כי ביום-יום, כשאת כועסת על משהו נגיד, את כועסת על כלום? כן. את לא, עכשיו את מבינה שאת כועסת על כלום. אבל עדיין חוויה קיימת. את הבנת מה אמרתי? עוד פעם, עכשיו את מבינה שאת כועסת על כלום. זה לא נראה לך הגיוני. את כועסת על הפיל שיש פה? לא, מה את רוצה ממנו, נכון? כי הוא כלום, הוא לא נמצא, מה את כועסת עליו, נכון? נכון. עכשיו, כרגע שאת מדברת, את אומרת, רגע, אבל גם הוא שאני כועסת עליו, הוא כלום, מה אני כועסת עליו? הוא אפילו פחות מהפיל, כי הפיל שלא נמצא פה, אולי תופס מקום, אולי קיים ביקום מקביל, אבל הוא בכלל לא קיים, שום דבר, מה אני כועסת עליו, נכון? אבל את זה את מבינה עכשיו. אבל תוך כדי שמדברת עם הבן אדם, תוך כדי שמדברת איתו, את זוכרת שזה כלום שמדבר עם כלום על שום דבר? כן. אז את לא, אז את גם אמורה לחוות את זה. מה זה כן? אין דבר כזה. אבל עובדה שהחוויה היא של כעס, בדיוק כמו של שמחה, לא משנה, כמו שהחוויה שעכשיו יושבת לידי אישה. לא, נכון, נכון. זה נכון שיש גם חוויה של נפרדות. אבל איך את חווה אותה?
האם את חווה שהיא הדבר היחיד שקיים, או שאת בו זמנית גם זה, זה מקבל איזון עם הנקודה של הניטרול? לא, אז בימים האלה זה, זה גם עם ניטרול, שאין שם כלום בכלל, ושאני מדברת עם כלום. אבל את חווה את זה תוך כדי? לפעמים. תקשיבי, תקשיבי שנייה. כרגע את לא כועסת על הפיל שנמצא פה, שיורק עלייך, נכון? לא. לא, ברצינות, את לא כועסת עליו, נכון? את לא כועסת, לפחות בחוויה שלך, זאת ששואלת אותי...